הפיקסיז הם קטנים כל כך, פחות מגודל זרת, ואפשר לראות אותם רק בזכוכית מגדלת. הם כה קטנים וזהירים, קשה אותם למדוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. הפיקסיז, צינור הניקוז. היי נוליק, תעזור לי, צריך לנקות את המחשב. לא עכשיו, אני וטום תומאס מכינים ברכה ליום הנישואין של ההורים של תום. באמת? מה אתה אומר? זה בטח מעייף. שלום סימקה, איזה יופי שאת כאן. יש לי שאלה, אומרים יום נישואין ה-12 או ה-12? זה פשוט מאוד. המילה יום היא זכר, אז בטח צריך להגיד ה-12. כן, אבל קודם מחליף את המים. כבר חוזר. אמא שכחה את הטבעת שלה. וואו, לא, אוי, לא, אוי, לא. אני לא מאמין, מה עשיתי? הרסתי להורים שלי את יום הנישואין. איפה? בחדר האמבטיה? הטבעת של אמא שלי הייתה שם, ובגללי היא נפלה לכיור ונשטפה לביוב. הכל נהרס. היא לא נשטפה לשום מקום. אתה לא יודע שלפתח הניקוז מחובר סיפון? מחובר מה? הסיפון הוא צינור מעוקל שמחובר לפתח הניקוז. המים זורמים לכיור מהברז ומשם הישר אל הסיפון, ומהסיפון הישר אל הביוב. אבל כשמפסיקים את זרימת המים, לא כל המים מגיעים לביוב, ונותרת כמות קטנה בסיפון. הסיפון בנוי בצורה הזאת כדי למנוע מריח הביוב להיכנס הביתה. טבעת כבדה הרבה יותר ממים, אז אם היא נפלה לפתח הניקוז, היא לא תגיע לביוב, היא תישאר בתחתית הסיפון. וזה אומר שיש לנו סיכוי. כן, אבל איך נחלץ את הטבעת משם? מי יודע? אני לא יודע לשחות. אל תדאג, יש לי רעיון. יש לך במקרה חוט? בטח. אז תביא אותו, אני כבר חוזרת. זה תיקון לא פשוט. אני צריך את המלחם שלי. אבוש, אני צריכה לשאול את התיקומט שלך לזמן קצר. איזה צירוף מקרים, גם אני צריך אותו. ממושה, אז תשתמש בתיקומט שלך. מה? אני כבר חוזרת. היי, לאן את רצה? תהי זהירה מתוקה שלי. אם לא שמתם לב, הפיקסיז מצטיינים בתיקון מכונות ומכשירים. אבל מכשירים הם גדולים, והפיקסיז קטנטנים. לכן הם זקוקים לכלי עבודה. בעבר הם נעזרו בכל דבר שהצליחו למצוא, כמו נוצות, חוטים, סיכות, אבל כיום יש להם תיק גב שנקרא תיקומט. בתוך התיקומט נמצאים כל מיני כלים. לוחצים על הכפתור והתיקומט מסתובב במהירות ומשחרר קרס או מגנט, או אפילו מצנח. לכל פיקסי בוגר יש תיקומט משלו, אבל כדי שילדים יקבלו תיקומט הם צריכים ללמוד הרבה ולעבור מבחן לפני שתהיה להם הזכות לתיקומט משלהם. רק אחרי שיעמדו בכל זה הם יוכלו לקבל אחד כזה. אז מה? כל מה שאת צריכה זה בסך הכל חוט? לא רק אותו. גם את זה! כן, גם את זה. כשאני אמשוך בחוט, משוך אותי למעלה. סימקה אמרה שכשהיא תמשוך בחוט, תמשוך אותה למעלה. הבנתי. הוא אמר, הבנתי. נוליק, אתה לא צריך לחזור על מה שהיא אמרה. שאני לא צריך לחזור על מה שאתה אמרת. סימקה, נוליק, תודה רבה. הצלתם את היום הזה.
זה התפקיד של הפיקסיז! אמרתי, זה התפקיד של הפיקסיז! תום תומאס, עם מי אתה מדבר שם? או, אמא שלך חזרה! אף אחד. היי, תוכלו לחזור להיות פיקסיז? אני צריך לשאול אתכם שאלה. שכחתי, אומרים יום נישואין ה-12 או ה-12? פשוט תכתוב את המספר! צודקים!